לפאנל הראשון שלנו הערב, אני רוצה להזמין את דוקטור שלומית יניסקי רביד, שתדבר על פערי שכר ותבחן את השאלה, האם הנשים אשמות בפערי השכר הקיימים בין גברים לנשים בשוק העבודה? מאמרה על פערי שכר, האם נשים אשמות, פורסם בספר של ה-NYU בהוצאת לקסיס. שלומית מציעה גישה חדשה שפערי השכר אינם נובעים מהעדפות של נשים לטפל בבית ובמשפחה. בתגובה להרצאתה של שלומית נשמע את דוקטור סגית לוינגר, מרצה בדיני מיסים בפקולטה למשפטים ובפקולטה למינהל עסקים בקריה האקדמית אונו, ולאחריה נשמע את דבריה החשובים של עורך הדין מירל נחול, אשר תדבר על פערי שכר באוכלוסייה הערבית. מירל הינה יועצת משפטית בנציבות שוויון ההזדמנויות בעבודה במשרד הכלכלה, ושותפה בפורום הגברת האכיפה במגזר הערבי. אחד הפרויקטים החשובים שפורום זה מקדם הינו קידום תעסוקת נשים ערביות והסרת חסמים שעומדים בפניהם בהשתלבות בשוק העבודה. I think the in the United States context the minister of agencies have this authority right now, they have not utilized it, and as I say it should be in the form of rulemaking, and we should take you know evidence on the agency should take evidence publicly on the reasons for the chronic underutilization in certain contexts, because it can only be done out of necessity. It should not be a routine feature of the anti-discrimination regime. So my thought is notice and comment rulemaking, and for a limited period of time, targeting underutilized groups, and it would be in the form of a defense that the agency confers on employers for that limited period of time, where they could in fact hire these folks, and it's for that period of time, as I said, they can fire them without cause and without consequence. I don't know if that answers your question. You know, I don't think it needs to be too detailed, but maybe it may be that in the comment period, there'll be issues that I haven't thought of. But I think that the initial obstacle is to get over the stump, as it were, of people feeling this is a betrayal of the anti-discrimination principle. And I don't think it is, if we do this in the right way. In the back. תדברי בקול, שאולי תקורי, עורך הדין לירן גל. She started with. So, very good. So, two questions. What's the situation of black and white workers in the United States, the racial situation? And the second, in labor, and has the Obama administration made things worse? Let me say that the impression you're getting from the news broadcasts is a misimpression of what's happening in the United States. We have racial issues. Let me just start off by saying, the United States is a success story on race relations. We have a strong and vibrant black middle class, and we're breaking down housing segregation barriers across the country. There is, however, a group of African Americans in the cities that are having trouble because of the larger economic climate. There's high level unemployment in the city. So I think there's a difference there, and to some extent, with the decline in manufacturing, which is not just a U.S. phenomenon, but a worldwide phenomenon, it's very hard to get good work if you don't have a high level of education in the United States. So that's part of it. The police have a problem, and that's what you're seeing. The police have a problem, and I think we're looking at some examples of outbursts and problems, but the police problem is they don't handle well, in my view, individuals that resist arrest. Now they should be trained. There's a problem with the training of American police, but if people resist arrest or run away from them, they sort of lose their temper, and so to some extent you're seeing that as well. And training is going to be critical for police, because they've got to do a better job of relating to the community. That is a phenomenon, but if with respect to the workforce, there has been tremendous progress. We have
African Americans in all levels of supervision and management. They're CEOs in major, CEOs, chief executive officers of major companies. So there's been a lot of progress. There is this problem, I don't want to use the term underclass, but the underemployed group in the cities is a problem. It's almost as if there are two societies within the African American population. The cop, I'm not justifying what police, when they've made mistakes. Sorry. No, the answer is there are African American, and maybe obviously that more needs to be done. But we've had a very vibrant affirmative action policy across the country. It is against the law for a black and white worker to be doing the same work to be paid different money. That's also true for women, by the way. When you hear about the statistics of the female gap, we are looking at lifetime earnings or the average earnings of females have been out of the workforce the same number of years as a male, and there is that gap. And then you try to explain it, but it's not because people are being paid differently on the basis of their gender or their race. That is against the law. Now, as I say, there's been a lot of progress. In the 1960s, we had blacks only in certain kinds of jobs, and that's just not true any longer. And so I think there's been a lot of, I don't want to sound like a Pollyannish, but as I say, there's a growing and thriving black middle class. On the Obama administration, I don't think it's had much of an effect on this issue. You know, he has said certain things about, you know, being black in the United States and profiling of blacks, and but I don't think there's been any real change from any of his policies in terms of the employment or promotion of blacks in the workforce. There's a strong employer support for hiring and promoting black workers today. That was not the case 40 years ago. And so I think it's been a success story from that standpoint. African Americans are not in all occupations. So for example, in certain investment banking positions, there might be a gap. But it's many of these companies are trying to promote African Americans to positions even in those industries. So I think there's largely been a success. In the South, you have, integration has been a success story in the South, even though 35 years ago, there were riots. 40 years ago, there were riots in the streets, and the use of police dogs has been a totally different situation. So I don't want to sound too Pollyannish. The real problem are the undereducated African Americans living in the cities, the children primarily, and who do not see a future for themselves, because there may not be one at present, and that's something that needs to be done. So in part, America is not quite the success story for the undereducated people who don't have the skills for the new age. This may be true across the globe, but this is a problem we all have to address. It's a black and white problem. So we leave it for after. Thank you. Yeah, I think we have a great opportunity to ask questions and to hear from one of the leading professors, I think, in labor law in the world, is responsible for the restatements of in labor and employment. And as I said, NYU law professor with a tremendous amount of articles and books, and you can never count them. Like, and he keeps on writing and organizing conferences and. טוב, אוקיי, אני איזה, אני עוברת לשפת המקור, ואני אדבר עברית, והמאמר שאני רוצה, מחקר שאני רוצה להציג לכם היום, ואני כן אשמח אחר כך לשמוע הערות, זה מאמר שנכתב במקור ל-NYU, דווקא בכנס שפרופסור אסטר קרי ארגן. אני עושה לו עלייה לישראל, כי הוא נכתב לקהל אמריקאי, והתאמתי אותו עם תודה מיוחדת לנציבות שוויון בעבודה, שנתנה לי את הנתונים הישראלים העדכנים, ולחנה קופר, ואתם תראו את זה בהמשך. בכל מקרה הוא נקרא Gender Pay Gap, פערי שכר בין נשים וגברים, כתופעה בינלאומית, ושואלת השאלה, האם נשים אשמות, שככה, הכנתי הרבה חומר, אבל בואו נראה עד כמה. כמובן שהמאמר זמין בגוגל, בפרסומים של ייל, כך שאין בעיה להשיג אותו ולהתעמק. אז
נתחיל מהעובדה המאוד מעניינת והלא מובנת מאליה לדעתי, שנשים מרוויחות פחות באופן עקבי בממוצע מגברים. אני זוכרת שאובמה, הנשיא אובמה, כן, באחד מהרעיונות שלו, אמר שסבתו שגידלה אותו, שעבדה בבנק, היא גילתה אחרי שנים שכל האנשים שהיא קידמה, אפילו שהם היו תחתיה, הם הרוויחו, הגברים הרוויחו יותר. הייתה תביעה בארצות הברית של קרי סלימן, שגילתה בתהליכי בנקרפסי, בתהליכי פשיטת רגל של החברה, שהיא הייתה מהנדסת, וכל הגברים שהיו כפופים לה בתפקיד הרוויחו יותר. אז היא כמובן שאלה למה בתביעה, אז מה שאמר המעסיק, הוא אמר, תראי, יש להם משפחות, אבל הם לא צריכים לטפל במשפחה, אז הם צריכים יותר כסף, ואז צריכה לטפל במשפחה, זה לא שווה לך יותר. וכאן עולה הטיעון, לדעתי, מאוד בעייתי ומאוד מאתגר, שנשים מרוויחות פחות, לא בגלל איזושהי אפליה שנעשית נגדם, אלא בגלל הבחירה שלהם, בגלל העדפה שלהם לטפל בבית ובמשפחה. ואני אומרת, רגע, הנושא הזה הוא מורכב יותר, והטענה שלי המרכזית במחקר, שהתמונה הרבה יותר מורכבת, ייתכן שהמשפחה והטיפול בבית ובמשפחה מסבירים חלק מפערי השכר, הם בטח לא מסבירים את התופעות שמיד נראה. ובעקבות פרופסור ויקי שולץ, אני מציעה הסבר שונה, הסבר שאומר, זה לא שנשים יושבות באיזה מדורה ואומרות, אני לא רוצה להרוויח, אני לא רוצה להתקדם, אני רק רוצה להחליף חיתולים ולבשל פסטה, אלא יש כאן איזושהי חסימה מבנית, דיברנו על תקרת הזכוכית, והחסימה הזו לא נותנת להם אפשרות להתקדם במרחבים שהם היו יכולים להתקדם אליהם, ובעצם מחזירה אותם, לא תמיד מתוך בחירה, אלא מתוך אילוץ, למקומות שנוח בהם יותר, כי אוקיי, לא קידמו אותי, אז לפחות אני אחזור למקומות שבהם אני יותר מתקבלת באהבה ומרגישה יעילה ותורמת. אז הטיעון הוא שנשים, בגלל המבנה, נתקלות בתקרת זכוכית או בדלצות סגורות, ולכן באופן רציונלי הן מחפשות, הן מבקשות שכר נמוך כמו בהום סנטר, נתייחס לזה בהמשך, ולכן הטיעון כאן שפערי השכר הם לא תוצאה של העדפת נשים, אלא הם תוצאה של אפליה או חסימה מבנית ואפילו מכוונת, או לפחות רשלנית, נגד נשים, ואילו הזדמנויות עולמות היו פתוחות בפני נשים, המציאות הייתה שונה. למרות זאת, עדיין מעסיקים, הדעה הרווחת בקרב מעסיקים, בקרב גברים ובקרב נשים, היא ש... ועשינו לזה מחקר שנה שעברה וראינו את התוצאות, ויש גם תוצאות שתראו מיד, היא שהעדפה של נשים היא שגורמת לפערי שכר. אז ראשית, שוב תודה לחנה קופר מנציבות שוויון ההזדמנות בעבודה, ובואו נראה קצת נתונים מאוד מאוד בקצרה על פערי שכר מגדרים בישראל. אז הופתעתי לגלות, נראה לי שהאחוז אפילו קצת עלה מה... כן, פעם אחרונה שהסתכלתי על הנתונים, שפערי שכר מגדרים מגיעים ל-33% באוכלוסייה, פער גדול דווקא בקרב יהודים לא חרדים. בנוסף, פערי שכר מגדריים, לדעתי נכון יותר לבדוק אותם פר שעה ולא למשכורת, כיוון שהרבה נשים עובדות משרה חלקית, אבל להפתעתנו, גם שמסתכלים בשכר פר שעה, שהיה אמור להיות אפילו יותר, אם אישה עושה את עבודה רבה פר שעה, אז לפחות זה היה צריך להיות שווה, או אולי אפילו יותר לנשים. אנחנו רואים שפערי שכר אמנם מצטמצמים, אבל עדיין עומדים על 16%. פר שעה. אנחנו רואים שנשים מרוויחות יותר במקצועות גברים, אוקיי, מהנדסים, אדריכלים, די ברור, אבל נשים מרוויחות פחות, סליחה, גברים מרוויחים יותר במקצועות גברים, אבל גם במקצועות נשים, גברים מרוויחים יותר. זאת אומרת שגם אם אנחנו מדברים על אחיות וגננות ומטפלות, אז מספיק שיהיה איזה גבר אחד בסביבה או כמה גברים, ואז עושים את הממוצעים, ואתם רואים כאן עובדות במעבדה, כמו שאמרתי, סטטיסטיקה היא כוח, סטטיסטיקה מראה את התמונה האמיתית, לא מתייחסת לאדם ספציפי שממסך על השאר, מה שאנחנו קוראים עלי תאנה, ולכן הסטטיסטיקות חשובות. פערים מגדרים קיימים בכל ענפי הכלכלה, כן, אם אנחנו מסתכלים על, כמו שראינו, נדלן, שירותים פיננסיים, ואנחנו אומרים איפה קיים יותר, אז אנחנו אפשר לראות את הענפים כמו שירותים פיננסיים או חשמל ומים שבהם זה קיים יותר. יש כאן גרף נהדר מנציבות שוויון הזדמנויות בעבודה, שמראה לא רק את הפערים, אלא גם את השכר האבסולוטי, כמה אלפים מהווה ההפרש, וזה אלפים רבים בתא המשפחתי.
עכשיו, נתון מאוד מעניין, ובעצם התחלתי ממנו, התחלתי מפערי נתונים, אני זוכרת שישבתי בהרצאה בייל, ואז שמעתי הרצאה על פערי שכר, אז אומרים, רגע, 77 cents per dollar, ואז אני אומרת, רגע, וזה בדיוק הפער שבישראל, זה לא יכול להיות שרמת הדיוק היא כל כך גבוהה. הסתכלתי על מחקר שנעשה דווקא ב-Swiss Institute of Comparative Law, שקרניץ מגיעה ממנו, ואני רואה פתאום שפערי שכר מגדריים קיימים בכל העולם. זאת אומרת, יש כאן משהו הרבה מעבר ל... העדפת משפחה או סיבה זו או אחרת, כי אנחנו רואים שזה קיים בכל העולם, ובמדינות שהכי פחות היינו מצפים למצוא פערי שכר, כמו בגרמניה או באיטליה או בדנמרק, אז אתם יכולים לראות את פערי השכר הגבוהים, האדום הרי 25%, אבל אתם יכולים לראות גם את, כן, את מרכז אירופה עם 20 עד 25% ואת הנתונים. אז כמו שאני, המחקר מתחיל באמת בשאלה, מה הסיבה המקובלת לפערי שכר, ואנחנו רואים תיאוריות על גבי תיאוריות, על ההון האנושי, כן, שסך הכל לאישה יש איזשהו כמות זמן ואנרגיה מוגבלת, ואז היא מחלקת אותה, ואיך היא מחלקת אותה, ככל שהיא תחלקת יותר, יותר במשפחה, זה יהיה פחות בקידום בעבודה. אתם לראות את המחקר של בלן וג'קסון, יש לנו, איך אז אומרים, אוקיי, בזה שהיא בחרה במשפחה, אז יש כאן העדפה של משרה חלקית, העדפה של משרות ללא מחויבות, את אותה סגרגציה, כן, אופקית, העדפה של מקצועות נשיים, שהיא מרגישה שם טוב יותר והשכר נמוך יותר, אז אין כאן שום רצון או, להרע עם נשים או אפליה, אלא, כמו שאמרתי, העדפה, ואני חוזרת ואומרת, לדעתי, זה במקרה הטוב הסבר חלקי, ובמקרה הבעייתי יותר, לא רק שזה שגוי, אלא שזהו בדיוק מקור הבעיה. כמו שאתם רואים כאן בציור, ככה בחרתי את הציורים בקפידה, כן, אז כאילו, אישה עולה בסולם יחד עם גבר, אבל פתאום היא אומרת, רגע, לא, אתם יודעים מה, אני ארד כמה שלבים ואתפל במשפחה, והשאלה אם הסולם הוא באמת פתוח, או שבאמת חסרים בו כמה שלבים כדי לטפס גבוה. אז כאן אתם רואים שוב סטטיסטיקה שמראה, ככה התפלאתי עד כמה הסטטיסטיקה הישראלית תואמת לחלוטין את הטיעונים שכתבתי למחקר אמריקאי, מעסיקים סבורים שלחלוקה לא שוויונית, כן, ההשפעה הגדולה ביותר על פערי שכר. אז אני אתן לכם כמה מהארגומנטים שכאן אני מביאה במאמר, וראשית, בואו נראה אם מחקרים באמת תומכים בטיעון הזה של העדפת נשים כגורם לאפליה בשכר. אז ראשית ראינו כבר שהפער בשכר קיים גם בשכר לשעה, כך שזה לא, כן, שהמשפחה כאן לא רלוונטית, כי גם שאישה עובדת, בזמן שהיא עובדת, משלמים לה פחות. עכשיו, הפער בשכר, וזה מאמרים, מחקרים שנעשו בחול, אבל אני בטוחה שאפשר למצוא את הפערים האלה גם בישראל, קיים גם לגבי נשים שלא רוצות ילדים, ומצעירות שאינן רוצות ילדים או רווקות, גם הן מרוויחות פחות. הפער קיים בנשים וגברים שרק סיימו קולג' בארצות הברית, זאת אומרת שהם רק אין להם עוד משפחה ואין להם עוד ילדים, ועדיין מציעים להם פחות. והפער קיים גם במדינות שהילודה היא מאוד נמוכה, כמו בגרמניה, ועדיין בגרמניה עם 1.7 ילדים למשפחה, אני מבין, אני נפגשת עם הקולגות שלי בכנסים בגרמניה, ואני מדברת על הילדים, המשפחה, והם על ככה, החתול והכלב, אז כל אחד אני מכבדת את כולם, אבל גם במקום כזה לא הייתי מצפה שיהיה פערי שכר של 22%. הפער קיים גם כשנשים אומרות, יש לי טיפול במשפחה, יש לי עזרה, יש לי אמא, יש לי סבתא, יש לי בעל, יש לי אופר, אני רוצה להרוויח יותר, גם שם זה קיים. הפער קיים בכל תחום, באקדמיה, בתעשייה, כמו שראינו. אז הפער קיים בכל מקום, אני חושבת שהמחקר הסטטיסטי מראה שזה לא בדיוק העדפה של המשפחה, כי הוא קיים גם כשהעדפה הזו אינה קיימת, למרות שהם יכולים להגיד, אוקיי, אם גם לא רוצה ילדים, אבל היא נפגעת מהסטטיסטיקה הכללית, וכאן שוב אתם רואים פערים מגדריים בכל תחום. אני חושבת שהאקדמיה זה דוגמה מדהימה. יש יותר נשים שמסיימות תואר ראשון, ויותר נשים שמסיימות תואר שני, ויותר נשים שמסיימות תואר שלישי, אבל אז כשזה מגיע למרצה, זה כמעט שווה. כשזה מתקדם למרצה בכיר, אז אתם רואים את ההבדל בין גברים לנשים. כשאתם רואים פרופסור חבר, זה בכלל לשבור את התקרה, ופרופסור מן המניין, מדינות כל העולם, בכנס שהייתי ככה על קידום באקדמיה, מגיעות ל-13% נשים, שזה באמת נתון מדהים, וגם בתפקידים, דיקנים וכדומה. זאת אומרת, זה רק להסתכל על הגברים שמתקדמים ולשאול מה כאן קורה. מחקר מעניין שדווקא פורסם בישראל על ידי יפית אלפנדרי ב-2011, היא בדקה אם באמת העובדה שנוספות נוספים ילדים במשפחה, במיוחד ילדים קטנים, מתחת לגיל 10, כן? האם זה משפיע על השכר של אנשים? והיא מצאה, המחקר הזה זמין, ואני אשמח לשלוח אותו אם תרצו.
כן, אם תרצו, אבל היא ראתה שהכנסת נשים שכירות בגיל 30 ו-40, זאת אומרת שהם כבר אחרי ההשכלה, והילדים מתחילים ככה להיוולד בגילאים מאוד נמוכים, אז זה מעניין שאם כל ילד שנולד במשפחה, השכר דווקא עולה למי שנשארת בשוק העבודה. אוקיי, אז היא מסבירה, יש ילד אחד והצרכים גדלים ויש יותר הוצאות, אז מבקשים מעלה, אז השכר עולה, אבל השכר גם לגברים וגם לנשים עולה עם כל ילד שנוסף למשפחה, אבל הפער הולך וגדל. שזה שוב מראה שאולי זה לא העדפה, כי עובדה, נולדים ילדים והשכר עולה, אבל הוא לא עולה כפי שהוא צריך לעלות. זה נתון אחד, זה אותם נתונים. נתון שני מדבר על כך שלמה נשים בעצם מרוויחות פחות, אוקיי? אם זה לא המשפחה, אז אולי בגלל שהן לא מעריכות את עצמן פחות והן לא יודעות לדרוש. זאת אומרת, ובאמת יש מחקר וספר שנכתב בעקבו, מאוד מעניין, יש לכם כאן את המראה מקום, שבדק עד כמה נשים מבקשות שכר במקומות עבודה. אז הוא נתן לסטודנטיות ולכל מיני מתנסות, ולגברים ולנשים, לעשות את אותה עבודה, והוא שאל כמה זה שווה, אתם רואים את ה-his ו-her. אז גברים העריכו את השכר, את העבודה שלהם, את אותה יחידת עבודה הרבה יותר גבוה, ונשים העריכו אותה הרבה יותר נמוך. ואז הם עשו את בדרך אחרת. הם נתנו להם, הם אומרים, עכשיו את מרוויחה $30. כמה זמן תעבדי? או בדקו כמה זמן היא עבדה כדי להצדיק את $30, מסתבר שהיא עבדה X זמן. והגבר עבד X פחות 30%. זאת אומרת שהיא גם העריכה את $30 האלה, הם שווים זמן עבודה רב יותר. ואז היא אמרה, אתם רואים, נשים, המסקנה שלה הייתה, נשים מעריכות עצמם פחות, הן לא יודעות לבקש, אם הן היו דורשות במסע ומתן סכום גבוה יותר, אז הן היו מקבלות משהו כמו העובדות של הום סנטר, כן, של האישה שביקשה פחות וקיבלה קצת יותר, והגבר שביקש הרבה וקיבל, והשאלה אם זו אפליה, למה זה אפליה? היא פשוט ביקשה פחות. מה הם רוצים שהמעסיק יתנדב? אבל אני אומרת, לא, בואו נחשוב רגע. יש הסבר אחר. יכול להיות שנשים לא מעריכות את עצמן פחות כפחותות שווי, אלא יכול להיות שהן רציונליות, הן פשוט אומרות, בואו נראה מה הסטטיסטיקות בשוק, לא רק בישראל, בכל העולם. אז אין טעם שאני אתראיין למקום עבודה בהום סנטר ויבקש 100 שקל, כי אני לא אקבל את זה, ורעיון הקבלה יסתיים, אנחנו מאחלים לך הצלחה ברעיונות אחרים. זאת אומרת, פשוט לא יקבלו אותה, ולכן הבקשה של השכר הנמוך יותר, זו הערכה מאוד מאוד רציונלית, ולתזיז זו חשיבה אחרת על מסקנות של אותו ספר. ואני חושבת שהמחקר הבא ידגים זאת בדרך טובה יותר. כי מה שעשו בשלב הבא שבדקו את הצורה שנשים מנהלות מסע ומתן לקראת קבלת שכר, אז הם עשו דבר נוסף טריקי. הם אמרו, ברגע שהאישה יוצאת והיא ביקשה פחות, פשוט דבר קטן נשאר על ה... זה הרי ניסויים, כן? נשאר על השולחן, על הדסק, הטופס, שגבר שישב לפניה והתראיין ישיר. ומה היא רואה? שהיא מבקשת 30 שקל והוא ביקש 100. מה לדעתכם קרה? מיד 99% מהבקשות, אחרי שהשאירו את זה במקרה, באופן שהאישה יכולה לראות, עלו לשכר ששווה לגבר. זאת אומרת שברגע, תראו כמה פשוט, אולי לא פשוט, אבל עד כמה יש, אפשר כמו שאומרים לפרוץ את זה ולפתור את זה, כי ברגע שיש שקיפות של השכר, כמובן שזה מאוד קשה בשוק, מנקודת מבט של מעסיקים, אבל עד כמה שקיפות כזו באה ואומרת לאישה, רגע, אני לא פריירית, אני יכולה לבקש יותר, ואכן נשים, ברגע שהם ידעו שיש, כן, גבר לפניהם שהתראיין על אותו תפקיד ועם אותם הישגים וביקש יותר, הם ביקשו יותר. ההסבר השלישי זה לא שנשים מעדיפות יותר, זה פשוט המשחק הכלכלי. מעסיקים צריכים לשלם למישהו פחות כדי להרוויח יותר. ואז הם מחפשים את מי שמסכים ואת מי שחלש ואת המיעוטים ואת, אני לא רואה. אז תעשי ככה, אוקיי. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אז מה קורה כאן? באמת, למה משלמים לנשים פחות? משלמים לנשים פחות כי משתלם כלכלית לשלם להם פחות. והנה מחקר שהתפרסם ב-2011, הפתיע אותי מאוד, כי גם אנחנו עצמנו, כן, כנשים שבויות בקונספט של המשפחה, 72.5% מהאימהות לילדים מתחת לגיל 10 שעובדות משרה מלאה, מוכנות לעבוד עוד כמה שעות ביום, תמורת תוספת שכר משמעותית. ככל שהתוספת השכר כבר הפכה להיות כמה עשרות שקלים שהיא שולית, אז כמובן הם סירבו, אבל ככל שפתאום, אז הנה, נפתחו אפשרויות, יש תוספת שכר משמעותית, הן מסכימות לעבוד. מחקר של פרנקל עם שדולת הנשים דיבר על כך שנשים בהייטק
מאוד מאוד שמחות ומרוצות. אז אולי, בכך שמורות, אנחנו מרוויחות יותר, המשפחה יותר מבוססת, זורמים תקציבים לתוך המשפחה, יש לנו עזרה, יש לנו אופר וכדומה. המחקר ממשיך, מדבר גם על ההיררכיה, צרת קודקוד, על כך, על פרופסור, התיאוריה של פרופסור מקינון, שאגב פתחה את שובר שוויון אחד, וכאן אתם רואים את ההרצאה שלה לפני שנתיים בקריאה האקדמית אונו, והיא אמרה, זה הכל עניין של פוליטיקה, כן? הכל זה חלוקה של הון וכבוד וכוח, וככל שאנחנו נבחר, נקרא לזה מאפיינים אנדרוצנטריסטיים, מאפיינים שהם יותר גבריים בחלוקה, כמו שעות עבודה ארוכות, אפשר לדבר על זה עוד ועוד, אז כך נשים תמשכנה לקבל פחות, כך שכאן יש תפיסה הרבה יותר מבנית. אז ככה לסכם, אני אומרת, למרות שיש חקיקה אינטנסיבית בארצות הברית ובישראל, כי סטודנטים שואלים אותי, אוקיי, אם זה אפליה, סעיף 2 לחוק שוויון הזדמנויות בעבודה, חוק שכר שווה לעובד ועובדת על עבודה שוות ערך וכדומה, גם בארצות הברית, תילי תילים של חקיקה, איך זה שעדיין אין צמצום משמעותי בפערי השכר? אז אני אומרת שיש חוסר הבנה של הבעיה, והבעיה היא מבנית, והבעיה היא חסימה, והבעיה היא שאפשרויות אמיתיות אינן פתוחות בכל המגזרים לנשים, כפי שהן פתוחות לנשים, ובעצם הנשים מוצאות עצמם חסומות ומגודרות, וחוזרות למרחבים, לפחות כאלו שרוצות להתקדם, למרחבים שהן מרגישות יותר נוח בהם. וכאן, וכמובן הטיעון הוא שנשים אינן אשמות, ובאמת למסקנה הסופית אני רוצה לתמוך את הכיוון הזה, בנתונים אחרונים, אז אני אומרת, מה אפשר לעשות? המחקר הוא מחקר אקדמי שמנסה להעיד על תופעה ולא התמקד בתוצאות, אבל אמרתי, אוקיי, לכבוד הכנס, אני כן רוצה להציע כמה הצעות. הצעה אחת, כמו שאמרתי, זה הנושא של שקיפות. הצעה שנייה, זאת אומרת, לעשות סטטיסטיקות, אם זה לא, כדי לא לפגוע בפרטיות, לפחות סטטיסטיות של אחוזים במקומות עבודה, של פערי שכר, בתפקידים מסוים, בלבל מסוים, ואני יודעת שיש פעילות חקיקתית בכיוון הזה. פעולה שנייה זה פעולה אקטיבית מודעת, החל ממיגור דעות קדומות של מעסיקים, וכלה בנקודת פעולות, ואני חושבת שזה לא ילך בלי חיוב לפעולה, ולא להשאיר את זה לרשות או בחירה, ואני רוצה להראות לכם רק כמה נתונים אחרונים לסיום, שרוב המעסיקים אינם בודקים פערים ברמת תגמול, זאת אומרת ש-67% מהמעסיקים לא בודקים עם אנשים במקומות העבודה שלהם, באמת, הם אומרים, כל דבר זה אישי. שזה כבר נתון בעייתי, כי רק הסטטיסטיקה בתוך מקום עבודה, אפילו אם הם לא יפרסמו אותה, כבר תלמד אותם על ההבדל. מעסיקים בסקר שנעשה, אינם מודעים בכלל לקיומם של פערי שכר, אנחנו משלמים לכל אחד כמה שהוא שווה, אבל תעצור רגע, תחשוב, תעשה סטטיסטיקה, אם נחייב אותך לעשות סטטיסטיקה, אז האמת יכול להיות שהיא תוביל לשינוי. מועסקים אגב, כן רואים דרך תקרת הזכוכית, וכן מודעים לפערי שכר, גם שרוב, הרבה פעמים אחוזים הם אחוזים סודיים. עכשיו, הרבה מעסיקים מחויבים, תראו, התחייבות, 56 מהמעסיקים שנבדקו, מחויבים לשוויון מגדרי במקומות העבודה שלהם. אבל מה הם עושים עם זה? אז אתם רואים שהם לא עושים הרבה. זאת אומרת, העובדה שהם מחויבים זה דבר אחד, אבל בפועל לא נעשים דברים כאלו. והתוצאה היא לסיום שישראל הופכת להיות, כן, אחת משיאניות פערי השכר במדינות המודרניות, ב-OECD, זה לא שלא, שפתרנו את הבעיות במקומות אחרים, אבל אני חושבת שמודעות ופעולה נכונה, כמו שאני אומרת, של כל הגורמים שיושבים כאן היום, באמת יכולה להביא לשינוי, ואולי גם אם לא צמצום הפער, שזה לפי חישובים סטטיסטיים יקרה עוד 10,000 שנה, אבל או השוואתו, אז לפחות צמצומו. אז תודה, וכן, שיהיה לנו כוח להמשיך הלאה.